שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של בונים לגו בכיף, אבל כמו שאמרתי ברוב הפרקים, אנחנו לא בונים לגו, אנחנו משחקים קלאש רויאל. והפעם אפשר בקלאש לתרום אפיקים. אז אני מבקש מירור, כי בא לשדרג אותו ללבל 4. או גם נפתח פרי. אוקיי. עוד פרי. אוקיי. עכשיו נשים את זה ונפתח את המג'יקל. מג'יקל שער אל 5, לצערי. אוקיי. אוי, זה מבאס, אין אפיק. יש אפיק. אוקיי. זה אחלה תיבה, בואו נצלם. זה היה אחלה תיבה. בואו נראה מה יש כאן. היי, טורנדו, אין לי אקסבו. מה? יש לי אקסבו. בא לי טורנדו. איפה הטורנדו? הנה. לדעתי הטורנדו די שווה. אז... לא, אני לא אעשה, אני מחכה שיצא משהו חדש. לא יודע מה לעשות. טוב, כמו שאתם רואים זה הדק שלי, הוא ממש טוב. ויש לי המון שחקנים לשפר. אבל אני חוסך כדי לשפר את המירור. בכמה כסף? 4,000. יש לי ממש עוד קצת. אם לא הייתי קונה את הטורנדו, אז הייתי כבר יכול לשפר את המירור. אוקיי, התחלתי קרב. עכשיו התחלתי קרב. מצטער, הפלאפון הזה כל כך איטי. אוקיי, יש לי פקה, מיניונורד, מירור וג'יינט. סקלטן. וויץ'. אוקיי, אז אני אשים כאן מיניונורד. וכאן מיניונורד. לא. אוקיי. בוא באטל רם. בוא. רגע, שהוויץ' תיגע בבניין. יופי. איזה החלטה גרועה. נראה לי הורדתי לו בניין. לא, למה מיניונורד את זה דווקא?